הים העמוק מתחיל במקום שנגמר האור. אחרי הסירות והדייגים, עשרות קילומטרים מהמתרחצים בחופים. מתחת לגלים הכחולים הקטנים, מאות מטרים פנימה, בחשיכה מוחלטת, שם נמצא סוד גדול. אנחנו רק כמה שנים יודעים שהדבר הזה קיים, הפלא הזה. המקום הרגיש ביותר עכשיו ממוקם בעומק דרום מזרח הים התיכון. זהו מקום מבודד ומנותק מבחינה ביולוגית מהאוקיינוס האטלנטי. ובכל זאת, הוא מלא אלמוגים בני אלפי שנים, ויש בו צורות נדירות של בעלי חיים שאף אחד לא חשב שיהיו שם. מה שמדהים הוא שבכלל לא ידענו שזה שם. לא תאמינו, אבל האוצר הזה כולו שייך למדינת ישראל. מה זה בשבילכם, תגלית כזאת? זה הייתה תדמה מוחלטת, זה היה וואו כזה. אלא שדווקא האזור הזה נתון בסכנה. הוא רחוק כל כך מהעין שבשנה החולפת, מתחת לרדאר, הוא ענק רישיון חיפושי גז ונפט לחברה בינלאומית. אני לא יכול לדבר שום מילה, אני לא יכול למסור מידע, אני לא יכול. אני פשוט בודקת איזשהו סיפור על חברת אנרג'יאן היוונית. ואני לא רוצה להתראיין. לא. איתה בבית קיימה שיחתנו, תודה. אבל רק רציתי לשאול שאלה, הלו? אני מסתכל על זה ואני אומרת, לא יכול להיות. באמת? עד כדי כך? לא, זה לא קצת ציני? אזור בגודל כזה, בתוך ים עצום. עליו ניתן רישיון קידוח גז ונפט. למה? כדי להבין את הסיפור הזה צריך לחזור לאחור. לרגע שבו מצאנו גז טבעי בישראל. בעומק של 2 קילומטרים בארות גז קדוחים ואטומים. יש חולות, יש גז. מדינת ישראל לא תהיה תלויה בלייבא גז. ב-1999 התגלו שדות גז גדולים מול חופי ישראל. עשור לאחר מכן מצאו את הגז הטבעי בקידוח תמר אחת. עוד שנה חולפת ונודע על סיכוי לגז טבעי נוסף במאגר לוויתן. מי מקבל את ההחלטות איפה ואיך לקדוח ולחפש? התהליך הזה נשאר מאוד מאוד יחסית בדלת אמות של משרד האנרגיה. מי בסופו של דבר מסייע למשרד האנרגיה לקבל את ההחלטות? גדול מועצת הנפט. אז איפה אני יושבת פה? מה זה מועצת הנפט? מועצה שעל פי חוק מורכבת מ-15 חברים. במועצת הנפט נמצאים לפחות 7 נציגי ציבור ששר האנרגיה ממנה. במשרד האנרגיה סרבו להתראיין לכתבה הזאת. וכששאלנו איך מגיעים לפרוטוקולים של מועצת הנפט כדי להבין את השיקולים בקבלת החלטות, התחילו לגמגם. האם אני יכולה למצוא פה פרוטוקול? לא, פרוטוקולים מלאים למיטב זיכרוני וידיעתי לא נמצאים באתר, אלא רק השורה התחתונה של הנושא וההחלטה. אם אני רוצה לדעת מה נכתב שם, מי היה בעד, מי היה נגד, כל הדברים האלה הם לא שקופים. לא, את תצטרכי להתקשר, לשאול אם יש מישהו שאת מכירה במקרה. באופן אישי. באופן אישי. וכך שהכל חסוי במחשכים, יכולות להתקבל החלטות מוזרות. כמו זו מלפני כ-10 חודשים, להעניק לחברות אנרג'יאן ישראל והזדמנות ישראלית רישיונות חיפוש בבלוקים שבמקבץ D. פה זה מקום? קחי קצת דרומה, 20 ומשהו קילומטר, מול חוף פלמחים, תצללי לעומק. אלא שמתחת לבלוק D במעמקי הים מסתתר טבע נדיר. המקום נושא את השם המוזר דר פרעת פלמחים. 15 קילומטר רוחב. 50 קילומטר אורך של הדבר הזה התנתקו ופשוט ירדו למטה. הפליטה הזאת כבר המון שנים מסקרנת את הישראלים. האיש שהתעקש לחקור ויצא לגלות אותה הוא דוקטור איציק מקובסקי. האמת היא שהייתי מדען מאז שהייתי בן 6. בעבר הכיר את ההתנהלות של הטייקונים מקרוב כשעבד אצלם, עד שרצה לחזור למדע. אתה בשביל הטייקונים. מעל הטייקונים, בשביל הסופר טייקונים. אני לא עבדתי עם תשובה, אני עבדתי עם של. כבר לפני שנים סרטט איציק את המסלול של מה שהוא חושב שמסתמן כתגלית. הבעיה הייתה רק להגיע לשם. יש לו פה מנוע עם פרופלור, אפשר לראות פה. זה הפרופלור. המקום נמצא במים הכלכליים של ישראל, ששמאות מטרים למטה. בני אדם לא יכולים לצלול לשם, אז רובוטים עושים את העבודה. יש פה מקדימה 2 מצלמות. מצלמה אחת 4K,
מצלמה אחת, מצלמת ניווט שקוראים לה. I think we've got, we might have worms there underneath the ledge. מה זה, מה אנחנו שומעים פה? את האנשים בחדר הבקרה, כמו שהם מגיבים על התגליות. וואו. הם באמת מתרגשים. בוודאי, בוודאי. תראי, התולעים הקטנות האלה מתחילות לרקד. Come on, bubbles, bubbles. לא היה לנו, ופתאום יש לנו את הדבר הכי נדיר והכי יקר בים בעולם. פנינו בדחיפות למשרד האנרגיה ואמרנו להם, תבטלו, אחורה פנה. אמרנו, הכל בסדר, אל תדאגו. נמקם את החור של הקידוח, לא ממש ממש על ההפרעה, אלא על יד. באבחת תקלה אחת, שלא נדבר על דליפה משמעותית, פשוט להשמיד את האזור הזה, להשמיד אותו, לחסל אותו לחלוטין. הפרוטוקולים של מועצת הנפט אמרנו לא שקופים לציבור, ובכל זאת הדיון שבו התקבלה החלטה להעניק רישיון חיפושים בבלוק D הגיע לידי מוסף הזמן הירוק. ראשית אני רוצה להודות בשם השר ובשמי על כל... והוא נחשף עכשיו בפעם הראשונה. אנחנו היינו יותר קפדנים, רצינו שהוא יחתום על פרטי הניסיון המקצועי. האם ניתן לחלק את הזכויות שנותרו באופן מהיר יותר? צריך לחלק את הזכויות באופן שוויוני? המועצה ממליצה פה אחד להעניק לחברת אנרג'יאן ישראל והזדמנות ישראלית 4 רישיונות חיפוש בבלוקים שבמקבץ D. לא מצוין פה שום דבר על ה... לא. אין לא את המילה הפרעה, לא את המילה פלמחים, לא את המילה אתר רגיש, אלמוגים. אוצר טבע? אוצר, לא. לא. העובדה שלא הציגו לפני הוועדה את הנתונים באופן רשמי היא אולי פאול של משרד האנרגיה, ובכל זאת אמורים להיות בלמים. אלה הם נציגי המשרד להגנת הסביבה. בשנת 2012, לאחר שבמשך שנים פעלה מועצת הנפט בלי נציגים ירוקים, הוחלט לתקן את החוק ולצרף לוועדה 2 מהמשרד להגנת הסביבה. מה זה משנה אם יהיה נציג סביבה או לא יהיה נציג סביבה? ראוי שחברי המועצה גם ישמעו פנים שהם לא פנים כלכליות. ויכול להיות שכתוצאה מאותו דיון שיהיה במועצת נפט, יהיו החלטות שונות או שונות או אחרות, או אולי דרמטיות שונות. רני אמיר צורף לוועדה בפברואר 2020. מה קרה עד אז? מה שקרה עד אז? אין לי מושג. היו תמיד שני נציגים איכות הסביבה. תמיד תמיד היו גם ב... תמיד. בניגוד לנאמר, מיון בפרוטוקולים עולה כי לא היו באותו דיון נציגי סביבה כחוק. שלום, כדי להבין מדוע לא היו נציגי סביבה בהחלטות כל כך קריטיות של מועצת הנפט, הרמנו טלפון לאלקין, זאב אלקין, היום שר המים, ובמהלך 2019 עדיין השר להגנת הסביבה. רציתי לשאול אותך, למה בעצם לא היו נציגים של הגנת הסביבה במשך כשנתיים? אני יכול לבדוק לך את זה ולחזור. בסדר, לא אירוע שאני זוכר אותו טוב. אני אחזור אלייך מסודר. במהלך התקופה שבה לא ישבו נציגים, גם לא נשלח אל המשרד להגנת הסביבה סדר היום של מועצת הנפט. אז הם אפילו לא ידעו שהפרעת פלמחים על הפרק. נכון, רחוק מעין, רחוק מהלב, הפרעת פלמחים נמצאת 30 קילומטר פנימה לתוך הים, ולכאורה זה נראה מעבר לירי החושך, אבל בסופו של דבר זה חלק מהנכסים הציבוריים של ישראל. ובינתיים, המשאב הציבורי, אוצר הטבע ששייך לכולנו, הופקע מהידיים. בחסות דיונים נסתרים במועצת הנפט על מים עמוקים ורחוקים. ומי שמרוויח גם הפעם הם הטייקונים. ממשרד האנרגיה נמסר בתגובה, הנושא נמצא בבית המשפט, אנו מנועים מלהגיב עליו.